כמה מילים על הסכם אוסלו. הסכם אוסלו לא התחיל תהליך, קודם כל, אלישע, הוא שיאו של תהליך. התהליך התחיל בראשית הציונות, או יותר, אולי יותר מדויק, בראשית המאה ה-20, אני מסכים, בין נכון. אנשי העלייה השנייה לבין פחות או יותר קבוצה שז'בוטינסקי הוביל אותה. והאנשי העלייה השנייה היו מרקסיסטים, לפעמים קוראים לזה סוציאליסטים. זאת אומרת, אין שאלה של מדינה, אין שאלה של לאום, יש קבוצות ייצור שהביטוי שלהם זה קיבוצים וקולחוזים, ואז אין שום סיבה שתהיה מלחמה. ואז הם החליטו שהיעד, אפשר להגיד בגדול, זה היעד זה לחיות בשלווה ובשלום, אפשר להגיד, עם הערבים, והערבים רק ישמחו לזה. והעסק הזה התפתח והתפתח והתפתח, והוכנס בראש של כל תנועות הנוער, שגם אני בתור יליד 1940 הייתי באחת התנועות האלה, גם פצי קיבל את זה בקיבוץ חולדה. חולדה היה עוד קיבוץ מאוד מאוד שלומניקי, או מי אפשר להגיד חבר הקבוצות, זה בכלל, שהיסוד שלהם היה פציפיסטי בכלל, אדה גורדון וחבריו, בכל מקרה לא ניכנס לזה. ואז השיא של זה היה אוסלו, אבל רק צריך לומר שכמו שבן גוריון וחבריו בנושא הזה לא הבינו את המציאות, אז אי הבנת המציאות הייתה גם אצל רבין וגם אצל חיים אסא. חיים אסא כל פעם אומר, מה אתם רוצים מאוסלו? מה אתם מבלבלים את המוח על אוסלו? הוא אומר את זה כי הוא לא מבין את אוסלו. הוא לא מבין שאוסלו בעצם זה לא צעד פה צעד שם. אוסלו זה, כמו שאני משתמש בביטוי של פרופסור האס, זה תודעה מסוימת. התודעה שהביטוי הבולט שבה, נקרא לזה, היה א' ד' גורדון, ואחר כך בא יצחק רבין, שקיבל את, אפשר להגיד, את הכשרתו בקיבוץ גינוסר, במאורעות 36-9, כשיגאל אלון היה הפטרון שלו, ופחות או יותר סביב כל זה הגענו לאוסלו, שאפשר לקיים עם הערבים שלום. וכמו לסיכום, כמו שכתב ז'בוטינסקי בקיר הברזל, לא חשוב מי הם ומה הם. הם חושבים שארץ כנען, לא ארץ ישראל, פלסטינה, זה הבית שלהם. ואנחנו פתאום באים לבית שלהם ורוצים להקים שם מדינה. לעולם הם לא יסכימו. נעזוב את ההצעה של קיר הברזל, אבל זאת הדיאגנוזה והתרופה היא קיר הברזל. אבל אוסלו לא התממש, אורי. מה אתה אומר? אוסלו לא התממש. יכול להיות שאם אוסלו היה מתממש, הכל היה נראה אחרת. וגם לא היה 7 באוקטובר. הטענה שלי, אסא, אבל זה דיברנו... אתה מסכים, הוא ועוד איך התממש. אוסלו לא יכול היה. אני חושב שהוא ועוד איך התממש. המטרה של אוסלו, אם יורשה לי, המטרה של אוסלו, כפי שהעידו חלק מיוזמיו, לא הייתה התהליך המדיני. התהליך המדיני היה אמצעי, הוא לא היה מטרה. ערפאת היה קבלן משנה שנועד לקחת מאיתנו את לב ליבה התנכי של ארץ ישראל, ואת אותה חלוציות אמונית שהתפתחה על גביה, ואימה לקחת את, את, ה, את, ה, את, ה, את הציונות אל מסלול אחר, שהוא ההפך מהמסלול הסוציאליסטי הציוני. ולכן ההסכם הזה כן התממש, או לפחות חלקית התממש. אבל מה שברור הוא, אבל מה שברור הוא, רק מילה אחת אחרונה, שהרוח של אוסלו, התודעה של אוסלו, בוודאי ממשיכה לשלוט. למשל חיים, התוספת ודמוקרטית, בדיוק באותם שנים, היא חלק מאותו תהליך. ההפיכה השיפוטית של אהרון ברק, בדיוק באותם שנים, היא בדיוק חלק מאותו תהליך של ישראליזציה במקום יהוד. כל הסיפור של אוסלו זה מהלך אסטרטגי כדי לייצר הסדרים
עם הטבעת הראשונה, נקודה, וזה לא קרה. וזה לא קרה, ויכול להיות שזה היה קורה, היינו במקום אחר היום, וכל המזרח התיכון היה במקום אחר. אורי, אני רוצה להתייחס גם לדברים שנאמרים פה. אפשר רגע להתייחס לדברים שנאמרים פה, כי אני כל פעם שומע את ההבחנות האלו בין החלוקה לרוב האמוני, מה שנקרא אנשינו, וכל השאר שהם מיעוט. אני אומר, אין לזה שום בסיס מבחינה סטטיסטית, ויסלחו לי החברים המכובדים, הקואליציה הנוכחית למשל, היא לא רוב אמוני. הקואליציה הנוכחית, למשל, מורכבת מחרדים שהם אפילו אנטי-ציונים. הם בטח לא רוב אמוני, אולי מאמינים בדת, אבל לא במדינת ישראל. ואנשי ליכוד חילונים, שאין בהם שום דבר אמוני, יותר מאשר מכל חילוני אחר שנמצא במדינה. אתה מסכים איתי, וקודם כבר אמרת את הדברים האלו. סמוטריץ' למשל, שמייצג את אותה מפלגה, אותו גוף אמוני, לא עובר את אחוז החסימה בשום סקר. אז מה זה אומר על אותו גוף אמוני ענק שאתם כל הזמן מדברים עליו? ושם גם הערה שוב פעם, מה שאמר קודם... רק לא הבנתי מה אתה אומר בזה. אני אסיים כבר. מה שאמר... רק שאלת הגורה, מה אתה מנסה לומר בזה? אני מנסה לומר בזה שהרוב המדומיין האמוני, שמבחינתכם הוא אותו דור שכל הזמן מדובר עליו, שהנה הוא בא וכובש את המדינה, מי דיבר על זה בכלל? כולנו אמונים. אתם עושים את ההבחנה הזאת כדי להצדיק משהו שאינו קיים. לא מבין למה דיברו. אותו דבר. אני רוצה להגיד משהו. רגע, אני מסיים. עוד משפט אחד. זה פטנט של משה פייגלין, זה לא הרוב. אותו דבר, אני מסיים. זה מגייס אנשים לזה. הנה, אני מסתכל על משה, הוא לדעתי האדם הכי אמוני, הוא לא לובש כיפה. אז הכל בסדר. גם אותם נערי הגבוהות שדובר עליהם קודם, שהקימו את שדה ביהו, עם כל הכבוד, הוקמו 233 קיבוצים. וכולם היו נערי גבוהות חילוניים, סוציאליסטיים, שהקימו את ההשפטה הזאת. אני רוצה לתרום משהו. מה שמפתיע אותי אצל משה פייגלין, שהוא מכחיש עובדה שכל ילד יודע אותה בישראל, שאוסלו הודרך על ידי מה שנקרא הבעיה הדמוגרפית. אם אתה לא מבין את זה, אז תשמע, אני לא יודע איפה אתה חי. אני יכול לקרוא לך. והבעיה הדמוגרפית, סליחה, והבעיה הדמוגרפית היא הבעיה של המדינה היהודית. אני חולק עליך. אני חולק עליך לגמרי. אני חולק שזה היה משהו כזה. לא, עובדתית, אתה טועה. אתה מכחיש את זה. אני חולק עליך, נכון? זה לא היה המניע של אוסלו. זה לא היה המניע של אוסלו, אוקיי.